סבלנות, כפעיל בוועדות והכל, 12 ו10 הייתה לנו ועדה מאוד חשובה והיה איחור, ואנחנו מקיימים את הוועדה. כל הכבוד, אנחנו ניתן לכולם. בסדר. אז נמשיך לאלי שבתאי, מנכ"ל עמותת אומץ לב. קודם כל ברכות שסוף סוף הגענו לקצת מספרי אמת בנושא אי ספיקת לב. אני חושב שמ-2017, מאז שהקמתי את העמותה, המספרים היו מספרים אחרים לגמרי. פה אומרים לך מספרים כאלה ושם אומרים מספרים אחרים, והפעם אני מקבל את זה ש20,000 חולים חדשים מדי שנה. אז איך הגענו רק ל190,000? חצי נפטרים בדרך, אבל אין כאן תמותה של 10,000, אז משהו כאן לא הגיוני. ולא נספרו האנשים שחלו מאי ספיקת לב והתפספסו ואז הם קיבלו דום לב ומתו בגלל פרפורים כאלה ואחרים. ואי ספיקת לב מביא גם לסטרוקים, ואי ספיקת לב מביא למחלות כליות, לאי ספיקת כליות ולסכרת ולמחלות ריאות. את זה לא ספרו פה, ספרו רק האנשים שמתו מאי ספיקת לב. אבל אי ספיקת לב פוגעת בעוד הרבה איברים בגוף בגלל חוסר חמצן שמגיע לכל המערכות שלנו כולל המוח. ואנשים שמתים מדיכאון גם בגלל אי ספיקת לב. אז אי אפשר לקשור את זה רק לתמותה מסוימת של אי ספיקת לב. אני לא ראיתי, בוא נגיד מאז שהושתלתי לפני 10 שנים, ראיתי איזה קמפיין מסוים להעלאת המודעות למחלות לב. סליחה, נציגי הקרדיולוגים. לא ראיתי פעם בשנה איזה משהו שמעלה, לכו תעשו בדיקה בסיסית של אק"ג. סתם. אתה יוצא מהבית שלך, מניע את האוטו, פעם בשנה יש טסט לאוטו. תראה לי בן אדם שאין לו טסט לאוטו ולא עושה טסט לאוטו פעם בשנה. פרקסי, מנוע, מחליף שמן, כל 20,000. אתה דואג לאוטו שלך יותר מהגוף שלך. אבל קמפיין, לעשות איזה בדיקה של אק"ג, עזוב BNP. BNP אולי יציל את האי ספיקת לב. אקו לב,